ביבי וקוקה קולה. בואו נראה מה משותף לשניהם. שמתם לב שאתם הולכים למסעדה, לא משנה איפה, ועל הכוסות יש לפעמים סמל של קוקה קולה. ואז ניגשים למכולת שכונתית, ועל המקרר כתוב קוקה קולה. והולכים לסופר, אז יש מדפים שלמים שכתוב להם קוקה קולה. קוקה קולה. נוסעים בדרכים, יש שלט חוצות קוקה קולה. פותחים את העיתון. קוקה קולה. לא סתם אמרו קוקה קולה טעם החיים. כשאתה רואה את קוקה קולה בכל מקום, כל הזמן, בלי הפסקה, אתה משוכנע שכל מה שיש לשתות בחיים זה קוקה קולה. אתה חושב לשתות משהו שאתה צמא, עייף, או אפילו מבואס ואתה רוצה את טעם החיים, אתה חושב על קוקה קולה. ושתו מבטקים, קוקה קולה תשתה, טעם החיים. קולה. אותו דבר עובד עם ביבי נתניהו. ביבי משווק את עצמו בצורה יוצאת מן הכלל, והוא דואג שכל הזמן קהל הבוחרים יהיה משוכנע שיש רק ביבי. כל מקום שאתה הולך, אתה רואה ביבי, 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 קוקה קולה. ביבי, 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 קוקה קולה. ביבי, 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 קוקה קולה. ביבי, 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 קוקה קולה תשתה, טעם החיים. כל פייסבוק, טוויטר, יוטיוב, אינסטגרם, עיתון מודפס, עיתון אינטרנט, ערוץ טלוויזיה 20, ערוץ טלוויזיה 7, 9, רדיו, בכל מקום אתה רואה קוקה קולה, ביבי. קוקה קולה. קוקה קולה. עד שאתה מגיע למסקנה, באופן בלתי מודע, בלי לחשוב על זה, שהאופציה היחידה שקיימת זה קוקה קולה. אני בכלל לא אוהב קוקה קולה. לך מפה, סוטה! תתבייש לך.